ככה של עומר דני, אני לא מכיר אותו. אנחנו מכירים סיפור שלה. היא לא מכירה אותו. שנים ככה, הורידה ישר. אמן. אני לא יודע. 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 אני לא יוד
Thank you.
הנה, צ'צ'נקה נותן פרחים, משה. צ'צ'נקה נותן פרחים.
בהתקפה שלהם, עכשיו הם צועקים את הצעות, בהתקפה שלהם. בהתקפה שלהם הם צריכים להצליח. Let's go.
גם הכנסת גול. אתה מקבל מיד גול עד שתרס את הכל. שים חבר פה בבקר, שם רואים כאלה מעלה. כן!
הרצפה, הוא היה איתה מחולת נופל, נכנס תיקה, אתה לא יכול לשמור את המשל. אני לא נתן גול אחד, תסתכל, החבר שלך. אני מוכר.